אתה יודע, כתוב במדרש, לא קראתי, מדרש של פנחס, שעשו הוא רצה להרוג את יעקב. אמא שלו קרא לו. היא דיברה איתו. מה תודה לך? עוד לא נדבר אדם חזק בעולם, אחרי הקדוש כמו יעקב אבינו. אומר, הכוח שהוא מכיל, זה אי אפשר, זה לא כוח של מלאך, ולא של שרף, זה כוח כמו של השם. הוא מגיע לך באצבע, אתה תשאר אפר. כדאי לך לשלוח מישהו היום. אז לא הלך, הוא שמע על אמא שלו. אבל איפה זה ראית? הוא רצה לראות אותו. מה לך עמלק? עמלק הם ממזר, בגלל זה בו כוח של החוצפה. ושאליפז, כשהגיע ליעקב, אין אדם הוא. הוא בן אבא שלי אמר להרוג אותו. אבל איך אני עושה את זה? אני לא יכול לשמוע על אבא שלי. חמור מאוד מה שהוא רוצה לעשות. הוא אומר שם, ולפי ש... ככה שכותב, ולפי שאליפז בן תורה היה, שגדל בחיקו של יצחק, אמר לי לא יכול לעשות את זה. זה שני הרבה הקפיד מאוד. אז הגיע לו סכם שיקח את הכסף, ואני חשוב כבד. אומר לה שם במדרש, כיוון שראה עשיו הרשע שאליפז לא שמע לו, דיבר עם הבן של אליפז, עם המלאק. והזהיר אותו, אתה אל תזוז, יד על ההדק. איך שאתה לא יוצאים בצלם, תתקוף. בדיוק חודש אחרי זה את מצרים, היה 15 באייר, תקף אותם. תבין? אבל אליפז, בגלל שהוא לא עשה את זה ליעקב, אז השם זיכה אותו להיות נביא. הוא קיבל חוכמה גדולה, עצומה מאוד, והיה נביא גדול. כמו שהגמרא מונה בתרד"י דלת, 7 נביאים עמדו לאומות העולם. איפה הוא למד? אצל רבי יהושע ורבי אליעזר. הוא נקרא בתחילה קומתו אקילס. הוא היה בן אחותו של אנדריאנוס. חכה קרותו אונקילוס. הפלא הוא שתשובות המשקל. הוא הרי לא רצה להרוג את יעקב. הוא לא הרג אותו, אבל זה כסף הוא לקח לו. אונקילוס זה היה. הוא היה גלגול, הוא כך אומר, זה שאליפז. וזכה, כל התרגום בא על ידו, והתרגום הבחינה שלו, שמעריכים להם בשנותו, כמו שהעריך את אמו של יעקב, וגרם לחיות את זה מעל 80 שנה, אחרי זה, כי אז יעקב ב-77, הוא חי מ-47, תשמע, זה הרבה שנים. בגלל זה, השם נתן לברכה בשתיים כך התרגום, שמעריכים בשנותו. הכל מדויק, כלומר, בחזר אין איזה ערכות, אין ערכה, כלומר, זה ערכת מצב. לא עושים פה, כשהעיזה עיוורת.